אז היום אני רוצה ככה לנצל את הפסק זמן הזה שנוצר לנו מהמלחמה עד המשבר, עד המבצע הבא, whatever, מגפה, לא יודעת, בשביל לשאול אתכם שאלה פשוטה. בואו נגיד שכל מה שקורה בחוץ, הכל, אוקיי? כל התוכן הזה, כל מה שאתם רואים בחוץ, כל השנאה, כל הפילוג, כל הכיתוב, כל המלחמות, כל הסגרים, כל הבדידות, הכל קורה מתוככם. זאת אומרת, אנחנו יצרנו את הסיטואציה הזאת, את המצב הזה. זה לא האיראנים, זה לא החות'ים, זה לא הימין, זה לא השמאל, זה לא המתחסנים, זה לא מתנגדי החיסונים, וכהנה וכהנה, כן? בואו נגיד שאנחנו זימנו לנו את המצב הזה, הקיצוני הזה, הקשוח הזה, השובר, המתיש. אז אם אנחנו זימנו את זה לעצמנו, כל אחד בנשמה שלו זימן את זה בתוכו, מה שקורה בחוץ הוא שיקוף בעצם של מה שקורה לנו בפנים. אז אם זה המצב, אז מה בעצם הנשמה שלנו מבקשת? למה היא כמהה? מה היא רוצה? מה הלמידה מכל הדבר הזה? מה דעתכם?